אז בואו נלמד את הכלל הבא ונראה למה. אם לפונקציה יש אסימפטוטה אופקית כלשהי, y שווה 1, y שווה 2, y שווה חצי, y שווה מינוס 1. אסימפטוטה אופקית כלשהי, זה אומר שלנגזרת שלה יש אסימפטוטה y שווה 0, כלומר ציר x. יש אסימפטוטה y שווה 0. סוגריים, זה לא עובד הפוך. בואו נבין למה. אוטומטית, ראיתי פונקציה שיש לה אסימפטוטה y שווה 1, ראיתי גרף כזה, שואלים אותי מה האסימפטוטה האופקית של הנגזרת, אני אומר להם y שווה 0. בסדר? y שווה 0. בואו נראה למה. נגזרת מבטאת שיפוע של משיק בכל נקודה ונקודה. שיפוע של משיק בכל נקודה ונקודה. בואו נסרטט פונקציה כזו, כלשהי. אין מצמדת, בסדר? לא חשוב פה. לצורך הניתוח לא חשוב. מה נגזרת מחזירה? את השיפוע בכל נקודה ונקודה. בואו נסתכל פה. הנגזרת, אם אני אציב בה x שווה 0, היא תחזיר לי פה איזה שיפוע של ישר חיובי, נכון? משיק, נניח 2. 3, בואו ניקח 3. יכולה להחזיר לי משהו כמו 3, חיובי. למה? הנה המשיק בנקודה הזו. מה השיפוע שלו חיובי? אז סתם זרקתי 3. אבל שימו לב מה קורה פה. הנה, העברתי משיק. אז הצבנו בה איזשהו x, קיבלנו 3. העברתי משיק בנקודה הזאת, אתם רואים מה קורה לו? הוא כבר נהיה יותר שטוח, השיפוע שלו יותר קטן. אז היא תחזיר למשל 2, שיפוע 2. אני ממשיך לפה, מעביר משיק. מה הנגזרת תחזיר? מה השיפוע של משיק? כבר יותר קטן, שימו לב, מככה, הלך ככה, עכשיו ככה. נניח אחד. מה קורה כאשר אני אעביר עכשיו משיקים? אתם רואים מה קורה פה? אתם קוראים, רואים מה קורה למשיק? המשיק מככה, מתחיל להיות ככה. ככה, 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 בגלל שהפונקציה יש לה אסימפטוטה, היא נצמדת. ואז המשיק אף פעם לא מגיע לזה שהוא אופקי ככה, כן? אף פעם, הוא תמיד כמעט, כמעט. אבל מה השיפוע של ישר כזה? אפס. אז אם נגזרת מביאה לנו שיפוע של משיק, שכל הזמן השיפוע שלו הולך ומתכופף ומתכופף ומתכופף, אז השיפוע שואף לאפס, הוא לא יהיה אפס. ונגזרת מבטאת שיפוע של משיק. אז מה השיפועים של כל המשיקים פה, באזורים האלה, באינסוף? הם כמעט כאלה, המשיקים כמעט כאלה, כמעט אופקיים. אז כלומר, השיפועים שלהם כמעט אפס. כמעט אפס זה אומר שהנגזרת תחזיר לנו באותם קומות אפס. תגיד לך, פה השיפוע מתקרב לאפס, פה השיפוע מתקרב לאפס, פה השיפוע מתקרב לאפס. האם זה אומר שכל פעם שאני רואה שלנגזרת יש אסימפטוטה y שווה אפס, זה אומר של... לפונקציה יש אסימפטוטה אופקית? לא בהכרח. למה? לא בבית, בחומר לבית ספרנו. בסדר? משהו אחר. זהו, זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני אתן לכם תעשו לייק לסרטון, תרשמו לערוץ. אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים. תודה, ביי ולהתראות.